כאן הערב אנחנו ממשיכים עם הפרויקט המיוחד שלנו. מיכל פעילן, כתבתנו לענייני רווחה, מביאה מדי ערב השבוע סיפור של ילד או ילדה שחיים במציאות כלכלית קשה. אתמול זה היה חיים הערב, הסיפור של אבישג. אחרי עובד בשתי עבודות, אחותי הגדולה גם עובדת בדואר, אחותי תאיר מלצרית כמוני, גם אני מלצרית, ואימא שלי עובדת גם במשק בית וגם בעוזרת לקשישים. אימא שלי לא יכולה לשלם חשבון, מים ודברים כאלה לבד. אחד מהאחים שלי בא אליי, אמר לי, אבישק, תשמעי, את צריכה לעבוד. מגיל 15 אני עובדת. בהתחלה אימא שלי התנגדה, וזה, את יודעת, מין תוך נימוס, שכאילו לא צריך לתת לילדה בת 15 לקרוא את הגב. אבל היא לא יכולה להגיד לי כלום. כי זה המצב, אין מה לעשות. וכולם צריכים לעבוד בשביל שיהיה. הוריה של אבישג נפרדו כשהייתה בת 5, מאז אמא גידלה לבדה את אבישג וארבעת אחיה. הם מתגוררים בדירת עמידר בקריית עקרון. אמא של אבישג מרוויחה כ-3,000 שקלים בממוצע בחודש. אמא שלי חוזרת מרוסקת, מרוסקת מהעבודה. היא לא יכולה לעמוד על הרגליים. ואני לא יכולה לבוא ולהגיד לה, בטענה של אמא, וואי, נו, למה אין אוכל ולמה זה ולמה אין זה ולמה אין זה? כי אין. כולם מביאים פה כסף בשביל הכל. בשביל המיטה הזוגית שקנינו, בשביל הברז החדש שקנינו במקלחת, שלא היה. היא למדה כבר לא לבקש. את הדברים שהיא רוצה ממש, היא קונה מקופת טיפים שהיא מחזיקה בחדר. כסף קטן שהיא מקבלת במלצרות ושומרת לדברים שיסמכו אותה. היה משהו שרציתי בשנתיים, רציתי נעל של נייק אייר פורס, וחסכתי כל שקל, חסכתי. דקה לפני שנכנסתי לחנות התחיל להיות לי מצפון עם עצמי, שאם עוד יומיים שלוש אמא שלי תרצה את זה, אמא שלי תצטרך את הכסף הזה בסופו של דבר. והתקשרתי לאמא שלי ואמרתי לה שבסוף אני לא רוצה את הנעל, שאני לא רוצה לקנות אותם. והיא אמרה לי שאני אלך ואני אקנה ושהכל בסדר, והלכתי וקניתי. והתרגשתי. לא כולם יודעים להעריך. ואני יודעת להעריך כאילו את הדבר הכי קטן. את הנעל בית שאני לובשת, או את החמש אגורות שישימו לי בקוס בתיק. עד היום מתפספס לי הליכיות. את הולכת לעבוד, את באה לישון, את קמה לבית ספר, את שוב הולכת לעבוד, את באה לישון, את קמה לבית ספר. תמיד אני אומרת לאמא שלי, וואי, חבל שלא נולדנו עשירים. תמיד היא אומרת לי, אנחנו עשירים בלב, אבישג. החלום שלה הוא להתגייס להיות לוחמת במג"ב. אוטוטו יתחילו המיונים, היא מקווה כל כך להצליח, אבל יש חשש שלא עוזב. זה מלחיץ אותי. למה? כי לך תדעי, אולי אמא שלי תיתקע. ואני לא אהיה פה, אני אהיה שם. שיהיה לה חסר עוד קצת, ולא יהיה פה מי שיביא לה. מתפספס לי הליכיות, זה המילים של אבישג ואלה החיים שלה, ואנחנו נמשיך במהלך השבוע עם הפרויקט הזה כדי לנסות להבין איך נראים החיים בישראל מתחת לקו העוני. ועכשיו אנחנו איתך מיכל, ודווקא לקראת החגים עם עלייה בפניות נזקקים, התקציב של משרד הרווחה שמסייע לעמותות בוטל. כן, יוני, תקציבי הסיוע של משרד הרווחה עבור העמותות לסלי המזון מורכב למעשה משניים. אחד יהודי עבור ראש השנה ופסח, והשני מיועד לעמותות לכל השנה, שמנותב ברובו על ידי העמותות גם לחגים האלה, כדי לאפשר להם באמת עזרה גדולה יותר לנזקקים. מה שמסתבר, שהשנה החלק הזה, שעומד על כ-6 מיליון שקלים, לא יועבר. יש גירעון בתקציב, אין ממשלה,
והכסף לא עובר. בעמותות מתלוננים שהשנה יש עלייה בכמות הפניות של משפחות לסיוע, עכשיו גם אין תקציב, מה שאומר אלפי משפחות ללא סיוע לחג הקרוב. וזו התגובה של משרד הרווחה לעניין הזה. על מנת לא לפגוע במשפחות הנזקקות לסלי מזון, הוא עבר תקציב המיועד למטרה זו כמתוכנן. יחד עם זאת, משרד האוצר טרם העביר את התקציב לסלי מזון לחודשים אוקטובר-נובמבר, ובמשרד מקווים שהנושא ייפטר בקרוב. מיכל, תודה ותודה לפרויקט החשוב שאת מביאה כאן מדי ערב השבוע במהדורה. תודה.